גיימפליי על המשחק סיטי רייסינג. בוקר, המכונית שלי פה, מכונית שהצבתי לכבוד הערוץ. או, שנייה. או, וואי וואי וואי, כמעט נדעתי במשטרה. הנה, הנה, ניתן לו טרמפ ואנחנו נקבל כסף. באמת זה טרמפ? אפשר להבין למה הוא לא מצא לי הרבה כסף לטרמפ הזה. זה כולה לצד השני של העיר, שזה את הדיוק העירה. בקיצור, באמת, מה כבר נסעתי? אוקיי, אוי, שיט. טוב, יש לי מרדף קטן. באמת זה מבט הגוף הראשון הכי עלוב שראיתי. אבל זה משחק שהורדתי מהאינטרנט. אני לא יכול להאשים אותם. והי, לא רק זה, אני גם הורדתי אותו בחינם. לעומת זה נראה כמו משחק שנראה לי אם היו מורידים, אם היו משיקים אותו בסטים נגיד, או בכל מיני רשתות הורדות משחקים כאלה וכאלה, נראה לי הוא היה שווה לפחות אולי $4-5. הגרפיקה שלו כזה לא רע בכלל, המכוניות פה סבבה, שליטה קצת בעייתית, אבל המשחק הזה עצמו נחמד כזה, למרות שאני הורדתי את זה מאתר גיימבו, שזה אתר הורדות חינמי. ואם אתם במקרה גם מעוניינים במשחק, יש קישור להורדה למטה. אז סתם, ככה אם מישהו מעוניין במשחק הזה, אז יש קישור למטה, הורדה, חינם, לא צריך ויזה, לא צריך כלום, פשוט לוחצים שם הורדה, מורידים במשחק, מתקינים אותו 2 דקות, ואפשר לשחק בו חופשי. ואת האמת, לא אמור להיות לזה בעיה, זה אמור לעבוד על Windows XP, שסגור כבר, כי הפסיקו את התמיכה ב-8 לאפריל. אז לבין האחרונים שנשארו עם Windows XP, אם בכלל נשארו, זה אמור גם לעבוד על Windows Vista 7 ו-8. בקיצור, זה אמור לעבוד על כל מחשב המשחק הזה, ואם זה לא עובד, אז זה בטח בעיה במחשב ולא במערכת הפעלה, כי זה אמור לעבוד על כל מערכת הפעלה. ועובדה, פעם היה לי Windows XP והצלחתי להריץ את המשחק הזה. באמת הייתי מצליח להריץ את המשחקים ממש כבדים על ה-Windows XP. אז בוא נגיד שמשחק כזה ששוקל בערך נראה לי 326 מגבייט אמור להיות ממש קל בשבילו, ככה שגם אין לכם בעיה לדאוג לזיכרון, אין לכם עם זה שום בעיה, כולה 326 מגבייט בערך. טוב, אני אחרון, נתתי כישלון במסלול הזה. הקפצתי שם את מקום ראשון, זה קטעים. טוב, אז אני כבר הפסדתי וגם איבדתי על זה כסף. ברכות, לפחות הרווחתי קצת כסף מהטרמפ שלו שעשיתי מקודם. לא איבדתי דווקא, קיבלתי $100. לא יודע למה, בדרך כלל אני מאבד כסף כשאני מגיע במקום אחרון, אבל בסדר. הטבלה תעלם עוד כמה שניות. יופי, שוטרים. ברכות. ברכות לחג. הוא ניסה, אופה, רמפה. יאה, $1,000. הלו, זה אירו. זה יורו פה.
ונחיתה של עקומות והשוטרים המעצבנים. בוא נראה אם אני אצליח לעשות גם קצת כסף מהקפיצה הזאת. אפילו לא סרטון, רק קפיצה פשוטה. לא כסף ולא סרטון ולא נעליים. וואי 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 ו... או, איי איי איי, וואו, וואי איי איי איי. אני אומר לכם, לפעמים כשאני באמצע מרדף פה אני מרגיש כאילו אני ב-GTA. אשכרה זה גורם לי להרגיש כמו ב-GTA, כל מרדפים פה. זה כזה, השוטרים צמודים לך. וואו, מה קרה שם? אוי ואבוי, המשטרה התרסקה שם. הופה. או. תאונת ניידות, ואחת הניידות פשוט הלכה לעולמה, ואז קיבלתי גם 200 יורו. וואו. אוי ואבוי, אני על רמת ביקוש מלא. שיט. אני אלך שמאלה. אני חוזר אחורה רק בשביל לבלבל את הניידת הזאת, אולי ככה אני אצליח לאבד אותה בעזרת השם. ו... או יופי, ג'יפ. בדיוק מה שהייתי צריך. שיט, אוקיי, ניידת הלכה. או, הלכה ניידת, הביאו לי עוד ג'יפ. שיט, לא למים, לא למים, לא למים, אחת אני ניסה אוטומטית במרדב הזה. אסור לי ליפול למים, אחת אני ניסה אוטומטית. כי אני די לא יכול לנסוע במים ואני די שוקע כשאני נכנס למים. טוב, לא די, אני ממש שוקע. תלוי כמה עמוק אני מצליח להגיע אם אני נכנס למים. אני אדגים לכם אחרי המיודף. אוקיי, אז יש אחרי שני ג'יפים, אחד מהם ממש תמוד אליי. אני נוסע ממש מהר. רק שתדעו שמאה כמה שזה נחשב ממש מהר במשחק הזה. וכן, זה כמש. זה יחידות כמש. לא ה-MPH הזה, לא הבנתי כל כך מה זה אומר, אז מה זה... מיילס כאילו? לא יודע. וואי וואי וואי. וואי, זה ירידה! וואו, לתוך הסמטה, איזה טיימינג. הסמטה הזאת באה לי במקום. או, ג'יפ. יש, שימדתי את כל השוטרים. לא יודע מה קרה לג'יפ השני, אחד מהם פשוט נהרס ושני אין לי מושג מה קרה לו. מה שכן אני יודע זה שאני יכול... ראיתי שם חנות מכוניות לפני כן, אני רוצה... לראות, אולי אני אחליף את הרכב הזה. לא בגלל שהוא הרוס, אני יכול פשוט לתקן אותו, אני פשוט אומר, אולי אני אמצא רכב יותר מהיר, לא יודע. אולי משהו שהוא יותר חזק בפניות, או יותר יציב, לא יודע, אני אראה מה יהיה שם. לפעמים זה מרגיש לי פשוט כמו שילוב של Need for Speed ו-GTA. כל המהירות והמרוצים, פלוס השיגעון של המרדפים, זה מרגיש לי כמו Need for Speed ו-GTA ביחד. שהם שניהן מצלחות גדולות, רק של שני חברות שונות. GTA Rockstar, Need for Speed EA. לא היה לי כוח עכשיו לתת לטרמפ. הנה, יש פה סוכנות רכב. לא, סתם משפחתי. אהבתי. וזה פשוט כמו שהיה לי רק עם ציור אחר של להבות.
לא יודע, אני שוקל אולי לקנות את זה. נראה טוב כזה. הרכב הזה אומנם איטי יותר מבחינת מהירות, כי את שלי אני חיזקתי מבחינת מהירות, אבל יש לו הרבה יותר פאוור. אני יודע שזה לא נראה ככה, אבל כל האדום הזה זה בעצם מה שזה אמור להיות המרבי, פשוט האדום זה כמה ירד לי בגלל שהרכב נהרס. אבל בעיקרון הרכב אמור להיות הרבה יותר מהיר. תסתכלו על האדום, לא על ה... על המין צהוב חום כזה. אז הרכב שלי יותר מהיר, טוב יותר ביציבות, אבל חלש יותר. לא, אז נראה לי נשאר עם זה, כאילו כוח זה לא משהו חשוב כאן. אז אני רק אתקן את הרכב, כי זה לא משהו שהייתי רוצה לנהוג איתו. למזלי הרב, יש פה מוסך תיקונים ממש ליד. כמובן, קיר בלתי נראה. אל תחשבו שזה שהורדתי את זה מהאינטרנט וזה, ושזה נראה כזה משחק מושלם. אל תחשבו שיהיה פה קירות בלתי נראים. את האמת, יש פה מלא קירות בלתי נראים. למרות שיש קיר בלתי נראה שהצלחתי להתגבר עליו, וזה עלייה למדרגות. פשוט צריך לבוא באיזושהי תנוחה ואתה מצליח לעלות. או שאתה פשוט בא עם ג'יפ, נראה לי זה גם עובד. ליפר. וואי וואי וואי, עשיתי 95.1% מהרכב, זה יעלה לי $2,697. אין לי בעיה, יש לי $65,000. $62,000 ליתר דיוק. אוקיי, הרכב מתוקן. בוא נראה שדרוגים. פה כבר השלמתי הכל. מה זה זה? לא התחלתי לעבוד על זה בכלל, זה ה... נו, זה המנוע, זה התיבת הילוכים. זה המערכת היגוי, וזה הגלגלים. זה כאילו הגוף נראה לי, או מערכת היגוי, לא כל כך יודע. שעסיס. אם אתם רוצים לדעת מה זה, פשוט תבדקו ב... תתרגמו את זה ותדעו מה זה צ'אסיס. זה או מערכת היגוי או השלדה של הרכב. כמה שצאת מזה? רמה 1. וואי, זה יעלה לי 8,000 לצמיגים הכי טובים. נראה לי שכדאי לי. אוקיי. אוקיי. אז אני מבזבז פה את כל הכסף שלי רק על ה... וואי וואי וואי, $12,000, אין לי מספיק כסף. מה המידות עכשיו של הרכב? שנייה אחת. לא, אני יכול לבדוק כאן. אני אסע פעם לסוכנות רכב, שם אני אוכל לבדוק את המידות של הרכב. או שפשוט... הנה. וואי, יואו, חיזקתי אותו בטירוף. וואי וואי וואי, זה מלא כסף. יאללה, כי אם אני רוצה לגמור את השדרוג האחרון, נראה לי זה יהיה לי יעיל. אז נעשה קצת כסף, נגמור את השדרוג האחרון לרכב. יהיה לנו רכב שמשודרג עד הסוף, יפה יפה יפה. תראו מה הלך לי $60,000 שהיה לי בגלל שסיימתי את המשחק. נשארתי עם $10,000 בלבד. אבל תראו איזה, תראו את ההשקעה, תראו עכשיו איזה רכב מהיר יש לי. אוי לא, וואי וואי וואי. אוקיי. כן, זה מה שקורה כשנופלים למים.
נו, מה נסגר עם זה? או. הנה הנקודה. באמת, על כזה יעד קרוב היא רצתה שאני אביא לה. היא מציעה לי $1,000? באמת, אני הייתי מציע אולי $500 על זה. אוקיי, אז $1,051. ועוד מרדף. או, שיט. וואו. אוקיי, עמדו אותי. אוקיי, הרסתי 42% מהרכב. יש לי $11,000, אני צריך 12,000. יש לי רעיון. רגע, כמה הוא מציע? נראה לי אני אעשה את המירוץ דווקא. למרות שאני מפסיד פה הצעה שחבל על הזמן. אבל אני אעשה את המירוץ. בואו נבדוק אם החיזוקים האלה יעזרו לי פה במרוץ. אוקיי, זה 8 מתחרים, זה קשה. בואו נראה אם חיזוק הכוח של הרכב, המהירות והיציבות שלו יעזרו לי כאן. בינתיים נראה שזה עוזר. וואו, מה קרה לג'יפ הזה? כן, הבחור הזה, אני מעיף עליו את המכונית והוא פשוט הולך לעולמו. או, שיט. וואו, מה הולך כאן? זה מה שאני אוהב במשחק הזה, התאונות פה מוזרות, משהו... מוזרות בטירוף. בואו, מה קורה כאן? מה? המשטרה עודפת אחריי. זאת הייתה לילד שם שהג'יפ התנגש בה. ראיתי שהצ'קלקה גם הייתה פה. מה? לעזאזל. וואו, זה נראה לי המרוץ עם התאונות הכי מטרידות שנתקלתי בו בחיים שלי בכל המשחק הזה. אופס. או, שיט. אני גם חמישי. שזה גם משהו לא הכי טוב בעולם. וואו, וואו. לא. אוקיי, בגלל מרחק מהמסלול זה יתפס אותי אוטומטית. מזל שזה קרה לפני שאפתי לתוך המים. כי אחרת הייתי גם נפסד במרוץ וגם נפסד במרדף. כן, במרדף. כי בעיקרון אם נפסלים במרדף אז גם נפסלים במרוץ אוטומטית. אז גם אם לא הייתי נופל למים והייתי נפסד במרדף, למרות שפחים של... למרות שזה קשה להיפסק כשאתה נמצא על היבשה, כי... יש... כי לכל מי שמשחק במשחק הזה יש את האינטרס פשוט לתת גז ולברוח מהשוטרים האלה. עם כאלה מעפנים פה במשחק הזה. וואו. טוב, הגיימפליי נמשך כבר 18 דקות. אולי באמת הייתי צריך פשוט... הנה, איבדתי $250. אולי באמת הייתי צריך ללכת על הטרמפ. וואי וואי וואי, שוטרים מעצבנים. שוטרים האלה לא יודעים להיכנע.
יש, $1,000, זה יספיק לי עכשיו בשביל לקנות את זה נראה לי. בוא נעשה עוד קצת קפיצות כאלה, יביאו לי עוד קצת כסף. איפה יש פה עוד רמפות? לא לא לא, לא בדעת המשטרות האלה. וואו. אוקיי, נהיה לצלחה, עוד $200, יורו. אוקיי, המשטרות עזבו אותי. בוא נהיה עם הכסף שעשיתי מהמרדף ומהקפיצה. יאפשרו לי לקנות את הציוד, את הדבר האחרון שאני צריך בשביל רכב מושלם. להיכנס לכאן. לא, לא ריפר. הנה, שדרוגים. שיט! זה עולה 12,841 ולי 12,757. יש לי ב-100 ומשהו יורו פחות. לא מאמין. ועוד שוטרים. אני חייב לשים לב כשאני נוסע. כל מה נולה על האנשים פה. וואי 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 וואי. רק אני שמתי לב שזה יצא כל כך מהר? לא! איזה טיימינג גרוע. באמת. רציתי לעשות את הקפיצה להרוויח עוד קצת כסף. נו יופי, ועכשיו נוצר פה תאונת דרכים שלמה. אה לא, לא נצרה פה. טוב, לא משנה. נו באמת. בואו ננסה שוב. לא, לא, לא שוטרים, לא שוטרים. רק אלה חסרים לי עכשיו. רק כוחות הביטחון חסרים לי עכשיו בחיים. לא, אני לא מבטא, אני לא מאבד את הכסף. אני לא מאבד את הכסף שאני השגתי בעצמי. אם הייתי רק מנצח במרוץ, אז הייתי מרוויח בטח עוד איזה $5,000 וזה היה מספיק לי בשביל לקנות את השדרוג האחרון לרכב. יס! יש! עוד $1,000! זאת אומרת שיש לי עכשיו 13,000 דולר, זה יספיק לי לקנות את זה. אוקיי. וואו, אוקיי, מסך שיפוצים יבטל לי את המשטרות כי אין לי כוח עכשיו להיכנע למרדף. שדרוגים, יש! מושלם, מושלם, מושלם ומושלם. צבע זה חינם. טוב. או, לא מאמין. טוב, הגיימפליי נמשך כבר 23 דקות. נראה, אם אני לא אפתח מהג'יפים עד הדקה 24, אני אסיים את הגיימפליי בדקה 24. אם אני אצליח, אנחנו נמרח אותו עוד קצת וניפטר מכל השוטרים. והגענו לדקה 24 ולא נפטרתי. הנה, נפטרתי. אוקיי, אז בואו נעבד שנייה את כל השוטרים האלה. שלא יקלע לנו פה עוד איזה ניידת מעצבנת שתהרוס לי פתאום את כל ההתחמקות הזאתי. לפחות הרכב שלי עכשיו חזק. ולא ייפול לי על כל קפיצה קטנה שאני אעשה. אוקיי, זאת לא אשמתי. זה אשמתו. טוב, אז נפטרנו מכל השוטרים. אז זה היה גיימפלי נוסף על המשחק סיטי רייסינג. פשוט השתוללנו בגיימפלי הזה, עשינו קצת מרוצים, קצת מרדפים, טוב, הרבה מרדפים, ושדרגנו. מה קרה כאן עכשיו?
אמרתי לכם, במשחק הזה קורות התאונות הכי מוזרות בעולם. אז כן, מה שניסיתי להגיד זה ששדרגנו את הרכב עד הסוף. לא יצא לנו לבקר בערים גדולות כל כך. ועוד פעם, אם אתם מעוניינים בלשחק במשחק הזה בעצמכם, יש את הלינק להורדה שלו למטה, והמשחק הוא בחינם. שוקל 326 מגבייט בערך, שזה כלום. לעומת המחשבים של היום שהם מלא זיכרון, יש מחשבים למעלה מטראבייט, שזה 1000 ג'יגה בייט, אז זה לא כל כך בעיה. אז מקווה שנהנתם מהסרטון, ויאללה ביי.